אני נעמה, למי שלא מכיר. וככה, דווקא נראה לי הרבה בגלל טליה ויואב, לא באמת. נהייתה לי אובססיה בשנתיים האחרונות לנושא של בנייה לגובה ואיך שזה משפיע על העיר. מה, טליה זה לא ניכר שהושפעתי? אני שותקת, לא? טוב, בסדר. לא, אז ניתן לי אובססיה לנושא של בנייה לגובה בעיר, ואחרי ככה שעשיתי הרבה כתבות על הנושא של בנייה לגובה, אז גיליתי עם הזמן שבעצם כל המגדלים בעיר נותנים איזשהו פיצוי לתושבים, פיצוי לכאורה. ואז כל פעם כששוחחתי על זה עם עיריית תל אביב או עם המתכננים, אז הם אמרו לי, אז הם באמת הסבירו לי שזה באמת איזשהו פיצוי, אני מדברת על אותן זיקות הנאה שנמצאות מסביב למגדלים. מה זה? העירייה בעצם סיפרה, מה סיפרה? פתחתי את אותן תוכניות בניין עיר של המגדלים וראיתי בעצם שכל תוכנית נותנת איזשהו פיצוי, רובן נותנות איזשהו פיצוי. רק עם הזמן ראיתי שבאמת הפיצוי הזה לא באמת בשימוש, אם זה מבנים לשימור שאף אחד לא משתמש בהם, או אם זה מרחבים שאף אחד לא דורך עליהם, וכשראיינתי על זה אדריכלים או אנשים מהעירייה, אז אמרו לי, זה לא צריך להתחרות ברחוב, אלא זה צריך להיות איזשהו מקום אינטימי לשהייה. ואז פשוט מה שהלכתי, מה שעשיתי זה פשוט הלכתי וספרתי את כמות האנשים שמשתמשים באותם מקומות, או יותר נכון לא משתמשים, אם זה במגדל פרישמן דיזנגוף שאף אחד לא משתמש בזיקת הנאה שלו, ואם זה בשופטים שגם כן אף אחד לא משתמש בזיקת הנאה שלו. ואז לפני איזה שלושה חודשים אמרתי ליואב, יואב שיושב מאחורה, שאנחנו גם ככה עושים ארוחות צהריים כל יום שישי, אז בואו נתחיל לעשות עם זה משהו קצת יותר אפקטיבי, והחלטנו לעשות ארוחות צהריים, קראנו לזה הנאה בזיקה. ובשלושה מתוך שישה אירועים היו תקריות. באירוע הראשון בפרישמן דיזנגוף, כן, אם אני אז יצא לנו השומר ואמר לנו ללכת משם, ושבועיים אחרי זה היינו בנחושתן וגם הגיעה המשטרה, ובפעם האחרונה באנדרומדה אז יצא אלינו השומר, ואחרי זה גם התקשרה הבוסית שלו וכן הלאה וכן הלאה. ואני חייבת לציין ברמה האישית, לפני שאתה לא מדבר, שזו פעם ראשונה שלקחתי נושא שכתבתי עליו וניסיתי, כי נראה לי זה גם משהו קורה לחוקרים או באקדמיה או לאדריכלים, משהו שכאילו חוויה שהייתה לי, שיש לי, מלווה אותי כל הזמן בעבודה עיתונאית, שאתה כותב וכותב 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 וזה לא מעניין אף אחד או לא משפיע על כלום ולא זה, וזו פעם ראשונה איכשהו שלקחתי איזשהו נושא שהתעסקתי בו בתחקירים והוצאתי אותו החוצה, ופתאום שמתי לב שכן יש איזו השפעה, כלומר זה לא שהולך להשתנות משהו בעיר כמו שיואב כל הזמן אומר לי, אבל לפחות הציבור עכשיו יותר, או יש לא מעט אנשים שיודעים מה זה אומר, או התחילו לדבר על זה, או הבינו שמשהו לא בסדר. זו כבר איזושהי התקדמות קטנה. זהו.